שלמה, מה אתה עושה? אני מכין לכם מארז מאוד מאוד מיוחד, בכמות מוגבלת, שמכיל קודם כל את הביג סבון, שזה בעצם כמה סבונים משולבים ביחד בו זמנית בתוך הסבון, בתוך קופסה מהודרת, קופסה של אדווה. אז כמו שמענו, מכיל ביג סבון. מכיל 6 סבוני הדגל שלנו. יש פה את המארז המיוחד מאוד, מארז חגיגי, מאוד מאוד יפה, של סבון רימון ודבש. גם מסבוני הדגל שלנו. סבוניה קרמיקה בעבודת יד, מאוד מאוד ייחודית. לא תמצאו את הסבוניה באף מקום, זה סבוניה רק בשבילנו. מבשם אווירה. מבשם אווירה, אחד הטובים ביניהם, מבשם טבעי לגמרי, בנוסף לכל, גלויה. גלויה מדהימה שאפשר לכתוב מה שאתם רוצים, למי שאתם רוצים להעניק לו את החבילה הזאת. שלמה, כמה החבילה עולה? החבילה הזאת עולה 299 שקלים, כולל משלוח עד הבית. שווה מאוד מאוד.